בוקר. מה, לא אכלתם, לא שתיתם? בוקר. יופי, צבא אדום. עכשיו ככה, אני מבקשת גב זקוף. גב זקוף. ידיים בבקשה לשלב. יופי. אפשר לסגור את הדלת. תודה. אז ככה, כללי התנהגות. א', לא לאחר. אתם מגיעים בזמן לבית הספר. הנה. סליחה. תעמוד שם. נכנסים לכיתה, מה אומרים? לא, לפני סליחה על האיחור. מה אומרים? אתה אבא שלו? בשמונה, הוא חייב להיות בכיתה. אין היית למטה, למעלה, בשמונה, ילד חייב להיות פה. אין איחורים, אין. מאחר, אני מתקשרת אליך, אתה לוקח אותו הביתה. לא, זה לא בסדר. יום ראשון וכבר איחורים. לא מקובל עליי. לא מאחרים. לא מאחרים. לא מאחרים. כן, נכון, לא מאחרים, אבל אני חושבת לפחות לא, בבקשה. לחץ, דירה רחוקה, גם אני גרתי ביישוב רימונים. בחיים לא איחרתי. בבקשה, לא לאחר. יום טוב, שנה מוצלחת. בבא, שליש. כל אימא שולחת בן או בת לכיתה בתקווה שהוא יהיה מוגן, שלא יקללו אותו, לא ירביצו, שמורה תאהב אותו. אני מבטיחה לכם, אני מאוד מאוד אוהב אתכם. רק דבר אחד, אני לא אסבול, כשמישהו פוגע בכבוד של מישהו אחר. שלא ייווצר מצב שבנים ייכנסו לשירותים וירדו מכנסיים של הבנות. שלא ייווצר מצב שמישהו יירוק בסנדוויץ' של מישהו אחר. היום היה יום קשה בבית הספר. אין לי כוח כבר. טוב, מחר יהיה לך יום מאוד קל. Почему ты так думаешь? שישי. Да. יום קצר, 4 שיעורים. помойся. Кого, конечно, и ты, мамочку. Ой, моя. לילה טוב. Моя мышка любимая. לילה טוב. Моя мышка. Пока. לילה טוב. Поворачивайся. Стенки. Давай-ка. תזכרי לי את הדלת, טוב? לסגור? כן. לא עד הסוף. Хорошо, малыш, спи. Она уже заявила по этому поводу официальный протест в Организацию Объединенных Наций. Каким именно образом сбои в работе телефонных компаний могли повлиять на результаты голосования?
למי שאין ספרים, למי שאין מחברות, לא להילחץ בכלל. תבואו רק, שימו הכל מה שיש. בסדר ברוך? הכל בסדר? יופי. מה שלמה של ניגוסיה? בסדר. ראיתי, ניגוסיה עובד, דניצ'קה עובד, וואטאטו שלי עבד. תראו מה זה. כדי להרוויח את הכסף, שאלתי אותם, מה? למה אתם עובדים? וגם כן, דרך אגב, שאלתי כמה משלמים להם. אז הם אמרו, אירנה, צריך לקנות ציוד, ולהורים שלנו אין כסף, ואמא לא עובדת, ואבא לא עובד. אז ילדים, כדי לקנות ציוד לבית הספר, הלכו בקיץ לעבוד. איזה מתוקים, איזה מתוקים. גם לי יש, אני הולכת עם אמא שלי לשוק רב, יש לנו עבודה. אני יודעת שאתה עובד מתוק. אני יודעת. אוי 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 אוי. חיים לא פיקניק, אה? יש פה הורים שמכירים אותי. יש הורים שמכירים אותי רק על פי השמועות. את כל השמועות האלה, שלאירנה יש קרניים, זנב, מרביצה, משפילה, תשימו בצד. תשימו בצד. שיש דיקטטורה בכיתה, תשימו בצד. בכיתה יש כבוד, זה נכון. דורשת כבוד בכל התוקף. אם ילד נכנס לכיתה, לוקח כיסא, מתפרץ ומאיים על הסביבה, אני כן מחזיקה את הילד. כן, אני מחזיקה אותו. אבל בטח, הכי קל בשכונה, רוסיה עשתה ככה, נכון, נכון, היא כזאת, וזאת היא סיפרה לי ככה, לעידן שלי עשתה ככה וככה וככה. וכל אחד בלב שלו יודע שזה לא נכון, אבל הוא מעביר שמועה, ומעביר שמועה, אז מה? אבל כשאני מסיימת כיתות, כל אלה שיושבים עם פרצוף שכאילו רצחתי את מישהו, מנשקים לי כל האצבעות בידיים שלי, ומגיע לי. ובואי נדבר מי עכשיו יהיה בוועד. להצבעה. גם כן בסדר, לא רוצים, לא צריך. אז לא תהיה ועד. אין בעיה. לא צריך, אני אהיה ועד, אוקיי? אני ועד. סיימת לפני שהספקתי להגיע אלייך, הסתובבתי בכל הכיתות. ריקי, אני התחלתי בדיוק ב7:30. היה טוב. הם ישבו, הם לא מדברים בכלל. לא, איזה מרותקים. היו לי אספות הורים תמיד קשות, תמיד. אבל להורים היה אכפת. ההורים היו אחרים. כשלהורה אכפת ממורה, הוא מצביע ראשון להיות בוועד. אף אחד לא רוצה להיות בוועד. או עד כדי ככה הם מזלזים בי, שמקבלים אותי כאסון טבע כנראה. יש לי הרגשה כזו. טלטול. איך היה? שכחת לסגור את הדלת. עכשיו ככה אנחנו נסכם. 5 דקות. אתה נותן לאמא, טוב? אוקיי. אתה לא מדבר איתי, אתה לא בא אליי, ואתה לא מדליק לטלוויזיה, טוב? טוב. 5 דקות. טוב.
עכשיו אנחנו בעל פה, בעל פה, בעל פה, בעל פה. וואי, איזה ילדים חכמים. איך אתם יודעים כמה זה 10 ועוד 10? בנימין. למחוא כפיים לבנימין? יפה. 20 ועוד 10. לא, עכשיו רק אצבע מדברת, ופה אליי. 20 ועוד 10. נהדרת, מקסימה. 30 ועוד 10. אוי, אתה חכם. 40 ועוד 10. 50 ועוד 10. 60. אירנה לוקחת תיק והולכת הביתה. אין מה לעשות בכיתה של חכמים. 60 ועוד 10. 70. פשוך רוחל. אוח, אני מתעלפת. כל הכבוד. 75 ועוד 2. אמרנו, לא בחדר לידה, בלי אין. 77 ועוד 3. אני אוהבת את הברק בעיניים שיש לכם. יפה. יפה. איך אתם משתתפים יפה? 77 ועוד 3. בנימין, נו מתוק שלי. 79. התקרבת. תראה מתוק. 77 ועוד 2. קטן עליך. זה באמת 79. ולמחוא כפיים לא מיד עכשיו. נכון, נכון תמיר. אבל הוא פשוט לא שם לב שאירנה לא שאלה 77 ועוד 2. אירנה שאלה 77 ועוד 3. እዚያ አለ። እኔ እንግዲህ ምን እናደርጋለሁ? ያው የሚሆነ እንትን እላለሁ። ወለ ጽልጣለሽ ነው ብጠይቅም ሊረዱኝ አልቻሉ። እኔ እንግዲህ እኔ አልችል እኔ ምን ማድረግ አልችል። ሁለዚህስ ያው እነሱ ቢረዱ እነሱ ጋር መነጋገር እነሱ ጋር ነው እንጂ እኔ ምን ማድረግ አልችል። እኔ יודעת לעזור לילד שלי ועושה מאמץ פניתי לרווחה. መጀመሪያ ጸባዩ ካለ አንድ ልጅ ጥሩ ነው ይማራል። እኔ እንግዲህ የሚጨምረው ነገር የለኝም። እንግዲህ ይውልሽ ያው እንደማስተምረው ገንዘብ ነው። ሸቅየም ለነሱ ነው እዚህ እነሱ እንዲማሩ እንደኔ እንዲሆኑ ነው አልፈልግም። ገባሽና וכל מה שצריכים אפילו אם יש בתשלומים היא מוכנה לעזור לו כי לא רוצה שהוא בעתיד יהיה הוא ינקה כמוה שיהיה הוא במעמד טוב. אז בשביל זה היא עובדת קשה גם היא וגם בעלה למען הילדים. אז אפילו בתשלומים היא מוכנה שיתנו לו תמיכה ועזרה. אנחנו חייבים כולם להתגייס, ללמד אותו לקרוא. אני יכולה להישאר אותו כמה שצריך. אם אנחנו נתגייס כולם ביחד, הוא יתחיל לקרוא. אז הוא יתחיל לתפקד. נכון ברוך או לא? בטח, בטח, מתוק שלי. Повільно сейчас упадет. למה אמא שלך עושה לי פרצופים? כן, כן, ראיתי אותה בבוקר. תגידי לה לא לעשות פרצופים לאירנה. טוב? אמא כל כך דאגה שרוסיה ירצח את הילדה הזו. אבל את רואה? מסתדרות.
את אוריה אין צורך להעניש, אין צורך לאיים על אוריה, אין צורך. פעם אחת את מסבירה, וזהו זה. זה אחד התלמידים הכי טובים בכיתה. אולי לא בכיתה, אולי בכל המזרח התיכון. אני יכולה, אירנה, יש לך דקה בשבילי לבד? עד חצי דקות. לא, או שיש לך מישהו אחר. ככה. אירנה, אני איתך, לא הספקתי לדבר. תראי, אנשים, את יושבת איתם, אז אמרו לך, יש לי שמחת חיים, אנחנו טוב לנו, כיף. כאילו, אני לא האמנתי שתצא לי ילדה כזאת עם כל הבעיות שיש בבית, כאילו מתחים. שאבא פוטר עכשיו בגלל שהבוס שלו פשט רגל. אני מאוד מבינה אותך. אני רוצה לומר לך משהו. לא רק את עוברת תקופות קשות, כל בן אדם עובר. את יודעת, לפני 4 שנים בעלי נפטר. ואני נשארתי לבד. ועם ילד קטן, טלי היה בן 3. ומשפחה אין לי, חברות לא רכשתי, אין לי אף אחד. היחידים שיש לי זה ילדים. וגם כן, בדיוק כמוך, היו לי כל מיני מחשבות, כי אני אהבתי מאוד את בעלי, מאוד. ופתאום את יודעת מה, בן אדם הלך, ואת נשארת לבד. ולומר לך שקל, ממש לא קל, אבל כל הזמן אני חושבת, אם אני לא אחיה בשביל טל, אם אני לא אהיה עליזה, אם אני לא, אז מי? מה יקרה לילד שלי? גם ככה את תחשבי. ב-12 בלילה, ב-1 בלילה, הרי אני שכנה שלך. רק תגידי שאירנה, אני זקוקה לעזרה. והכל אני אעשה בשבילך. אני מודה לך. הכל. כי המטרה שלנו שלאוריה יהיה טוב. אני יודעת. תודה מקסימה. ואני אהיה חברה שלה. בסדר? כי אין לי חברות. להכין לי עיפרון לבדיקה. קדימה. אוקיי, בסדר גמור. דשקה עיפרון. מעולה. רוחלי עיפרון לא רואה. מעולה. הלאה. רות קלה. איזה יופי, איזה מוכנות. 1000 נשיקות. טסי, כל הכבוד. מותיק, אני לא רואה עיפרון. נסיכה, כל הכבוד. קטנצ'יק. אבל מחודד. בסדר? לא ראיתי. או אין מה לראות. לא חידדת, מדוע? עיפרון חייב להיות מחודד, אוקיי? אז נתחיל מחימום. 5 כפול 5? 25. 6 כפול 6? 36. 6 כפול 8? 48. מרוצה. האוכל הגיע. רגע, מה עכשיו? אוקיי, ברווזים. בתיאבון. ומי שמסיים את כל האוכל וצלחת תהיה ריקה, הוא יוצא להפסקה מוקדמת. מוללין, אתה אוכל?
תראי לי. למה שועית לא אכל? אני לא אוהבת. גם אני לא. תזרקי. לפתוח. לחזור למקום. דשקה, טעים לך? יופי. נוסעת לאוקראינה בקיץ, אה? בטח סבתא כבר מחכה לך. תמסרי דש לאוקראינה, כי אני גם כן מאוקראינה. אולי תקחי אותי דשקה. נו, דסלת, תאכל תפוח ותצא לי הפסקה. אל תעצבן אותי. אבל אני לא רוצה לאכול. שום דבר. יש מילה לא רק שאתה רוצה, יש מילה אני חייב. לחזור. אני נשארת פה אחרי שלימודים נגמרו למענכם. סוגרים את הפערים שאתם צברתם. תישארי איתי, אני אעזור לך. בסדר? תדברי עם אמא. אני יודעת שאמא לא אוהבת אותי, את זה אני יודעת. אבל היא לא צריכה להתחתן איתי. היא צריכה לאפשר לי לעזור לך. תשכנעי אותה. כאשר יצאה אמא מהמטבח, חטף עמית. תדייק. מה השם שלי? אמיתי. אמיתי. ראה אמיתי. אמיתי, אתה קראת יפה מאוד. את השפיפים. ולא יכול לעמוד בפיתוי. אני מבין, מה זה לא יכול לעמוד בפיתוי? כאילו, הוא לא יכול לעמוד, טעים ממש, הוא רוצה לאכול את זה. ואני רוצה לאכול אותך. מדהים, כל הכבוד. А ну посмотри на меня, может это лучше? כן, זו חולצה שאני הכי אוהב שלך. הדבר הזה. רואים שאני לא משתמשת בראי. Ну как ты думаешь, у той я одену... שים לי את זה. Вот это שעה одеть. מקודם, זה היה יותר יפה. Видно, что попа большая. כן, את זה רואים. את זה רואים, אוי ואבוי. Кто один? Где ты делся? לא, רואים לך פה את הגוף, רואים לך פה את כל הבטן, ממש, ממש לא. Ну, איפה בטן? לא גוף. הנה, רואים לך פה את הגוף. Ну, гуф, это я еще могу одеть другую кофточку. לא, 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 לא טוב. רואים, תראי, רואים. זה לא טוב. Да? זה ממש לא טוב. Ну, завтра пойдешь со мной? כן, אני אלך איתך, אני אביא לך מה טוב ומה לא טוב. יפה מאוד. Это ты так говоришь, יפה מאוד. יפה מאוד. אפשר ככה ללכת? כן. סוסינה толстая. иди сюда. לא רואים שאת שמנה. לא רואים שאני שמנה? לא. אז כנראה ככה אפשר מחמיאה ללכת. לך על בגד הזה. Да? Хорошо? כן. הורים, אולי אתם תספרו לנו קצת על היחסים שלכם במשפחה. שמואלין, אתה עוזר לאמא? חצי. חצי. דבורה, אולי את תשתפי אותנו. אוריה ילדה מקסימה. מתלבשת לבד כל בוקר. היא באה הביתה, אם צריך כלים אז היא עושה. פעם בשבוע, שהיא באמת עוזרת הרבה, זה מרבי. מה? לא, מה פתאום? לא, הכל בסדר. ילדה מקסימה. כנראה מתרגשת שאני אומרת דברים טובים. וזהו. הכל בסדר? אוריה.
זה לא העניין, הרי כל אספת הורים אנחנו מדברים עליהם. רגע, לכן אמרתי שצריך להמתין בדיוק. ואם הוא אמר את זה... עכשיו רואים, אותם בדיוק 4-5 מקרים. רוצים להסתכל, צריכים לחשוב עליהם. וזה אני עוד דבר, אני כבר רגע להתחבר לעוד משהו, וזה העניין... לא מפריע. מה שבנינו, מה שמפריע, איך עבדנו? מה שמפריע, רוצים השבוע קיבלנו תלמיד חדש לכיתה של אירנה. לא פשוט, לא פשוט. התלמיד מהווה אתגר. אני רק מקווה שאירנה תצליח להתמודד איתו. אני לא רוצה לפתוח את התיק האישי שלו, אני רוצה לאפשר לו לפתוח דף חדש בבית הספר, ואני מאחלת לאירנה בהצלחה. זהו, ועכשיו אנחנו עוברים לטיול השנתי של כיתה ו'. אתה חדש בכיתה שלנו, ואני חשבתי שאם אני הסברתי משהו, אתה הבנת, ולמרבה צער, לא הבנת. א', תניח את הבקבוק על השולחן. יופי. תזיז את הבקבוק. תשלב את הידיים. על השולחן ידיים. יופי. ועכשיו תקשיב טוב מה שאני אגיד לך. אני יודעת מאוד מאוד לאהוב תלמידים. מה זה לכבד אותם? מאוד. אותו כבוד אני אדרוש בחזרה. האם זה ברור? אם אני אמרתי לך שאם האוכל לא יוצאים להפסקה, אז לא יוצאים להפסקה. אוקיי? יש לך שתי אפשרויות. או להכריז לי מלחמה, ואני יודעת לעמוד במלחמות, או אנחנו נסיים את השנה בשלום. אני יותר לא מהירה לך. אוקיי? יופי. איך אתם רדומים, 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 רדומים. מי רוצה לשחק? עד שנדיה תבוא, אנחנו נשחק. בסדר? 12 לחלק ל3. 80 ועוד 20. 80 ועוד 20. 8 ועוד 2. 100. יופי. עוד תרגיל. אבל מהר לענות לי, אירנה, אוקיי? 60 ועוד 30. אוקיי. 60 ועוד 30. 6 ועוד... נו. אז עוד פעם. קדימה. מוכן? אתה מקשיב לי, אירנה. מקשיב. 30 ועוד 30. 60. יופי. 20 ועוד 20. 50 ועוד 50. אני אוהבת אותך. אני אותך. אוקיי. מה קרה? לא אמרו לך אף פעם שאוהבים אותך? לא אמרו. אירנה מאוד אוהבת אותך. אם זורקים עליך אתה חולה, אם זורקים עליך עוד פעם, אתה גוסס ועוד פעם זורקים עליך, אתה בית הכפרות ועוד פעם זורקים עליך, אתה גרעין ואז עוד פעם זורקים עליך. יאללה, תפריד. חיי שרת לך לבינתיים. מבינים משהו? טוב, תקדמו מאוד מאוד מאוד. הנה, תראה. מי זה? שרי? שרי! אתה מה עשתה? 100 פלוס קיבלה. שרי. למעיין היה
בכיתה החליטו לארגן למסיבה. הם ארגנו מסיבת כיתה. כל תלמיד קיבל תפקיד. תלמידה אחת הכינה פתקים. יפה. מתי יש לך יום הולדת, אוריה? בחופש הגדול. את רוצה שאני אארגן לך מסיבה לפני חופש הגדול? את רוצה גם כן שנשב ביחד, נחשוב על התוכנית. מה את רוצה שתהיה במסיבה, אוקיי? ואני אעזור לך. את רוצה שנעשה מסיבה בכיתה? כן? בסדר גמור. בחופש הגדול זה מתי? אני לא יודעת, נראה לי באוגוסט. את לא יודעת מתי יש לך יום הולדת? באוגוסט. באוגוסט, באיזה תאריך? את לא יודעת באיזה תאריך. ואם אתה עושה מיץ לתינוקת החמודה, לתינוקת תעשה את המיץ. ביי ביי. מותיק, תרגיש טוב. אני הולכת לבדוק גם כן בחדר מורים אם נשארו סנדוויצ'ים. דקה, אני הולכת לבדוק אם נשארו סנדוויצ'ים, טוב? פה בטוח לא נשאר שום דבר. לא. חכה לי. מול. אכלו הכל. אז בסדר, אני מתנצלת, זה מה שהיה. רק רגע, איפה? И тигры у ног моих сели. 3 כפול 3. 9. 4 כפול 12. 4 כפול 12. אוקיי. 48. למה יונה? תורי. לא, לא, היא צודקת, זה צריך מהר. חשבתי ש... לא. זה צריך מהר. בסדר? אני אמרתי לך, היא חזקה מאוד. 3, 4, 5, 6. אני צריכה לשלם לך, או לא? נכון, משלמת לי 250. אוריה, אולי נשכב קצת עלייך. לידור. ירנה, מה קרה? אתה רוצה שאני אכין לך תה? מים קרים? סוכריה? רציתי להודות לך על הסוכריות. איך אתמול אנחנו נהנינו לאכול את הסוכריות שלך. וכל הכבוד לך, חילקת בין הילדים. אתה ילד טוב, לידור. טיפה אתה חייב. אתה מרגיש שאתה לא יכול? אתה צריך לומר, אלכס, סליחה, אני לא יכול. טוב, מתוק שלי? ואתה יודע מה? היום פחות שמת ג'לי, איך יפה לך. רגע, בוא נרים לך קצת את הפצים האלה, כי אתה אוהב פצים. נכון, חיוך יפה. תרים את הראש שלנו. וואי, מקסים שלי, רנה. וואי, חתיך בלתי נורמלי. תיכנס לכיתה.
הרבה כסף, מעט כסף, הרבה כסף, מעט כסף. אתם אוהבים כסף, חבר'ה. כסף זה טוב, אבל כשבן אדם, תאמינו לי, כשבן אדם לא נהנה בעבודה, תרוויחי 20,000 שקל. אבל אם תבוא לעבודה יום-יום, קומי בבוקר ותגידי, וואי לעזאזל, עוד פעם צריך לקום, עוד פעם צריך ללכת, איך אני שונאת את המקום הזה, ואיך לא בא לי לעבוד שם, ובשביל מה בחרת את המקצוע. תהי מאושרת. הכסף לא הכל ברוך מתוק. דשקה? אני רוצה לעבוד בקרקס. את רוצה לעבוד בקרקס. בתור מה? לאלף את החיות. לאלף את החיות. כדי לאלף את החיות, דשקה, צריך מה זה לאהוב? לאלף זה קודם כל לאהוב. קודם כל לאהוב. הכל מתחיל מאהבה. הכל מתחיל מאהבה. ברוך. ברוך רוצה להיות ראש הממשלה. רציתי לשאול אותך מול גטה. כשתגדל, איזה מקצוע אתה בוחר מתוק? מה? מורה. אתה תהיה מורה טוב מול גטה. כי אתה אוהב ילדים. אתה משקיע בלימודים. אתה עוזר לתלמידים, אני רואה את זה. אתה תהיה מורה מעולה מול גטה. פשוט מעולה. תשמעי, אנחנו החלטנו שיוצאים לטיול, אוקיי? רצינו להראות לילדים את הים, כי רובם לא היו הרי בים. כי אני צריכה כמה הורים מלווים. כי אני כבר דיברתי עם כמה אמהות, הן לא יכולות, הם גם כן אמרו, אולי... למה דווקא אלייך? את כבר, את יודעת מה, מספר 13 שאני מתקשרת. אני הכל יודעת. אוקיי, תודה רבה, להתראות. וואי, זה ארוך הזה? אני לא רואה עד איפה זה נגמר, אני רואה רק פס. אוי, תראה, יש שם משהו. איפה שהפס, יש מפל בטח. למטה יש מפל.
אני החלטתי סופית, אני הולכת, לוקחת מתווך, מחפשת דירה, אני קונה דירה, די. אולי חדר וחצי אני אקנה. אבל אני לא יכולה ככה. עוד פעם, יש נזילות, וזה יתפוצץ, מחשב נשרף, אל תשאלי. בוקר. טוב. מה עדיף? אוי, לא אכלתם, לא שתיתם. בוקר. טוב. מה אני? אני או? אבן. או? חן. אתם מה? סילים. יופי. בואי מתוקים תספרו לי איך עברה עליכם הפסקה. מי רוצה לשתף אותי איך עברה עליו הפסקה? היה בכיתה תלמיד שלא שיתפו אותו במשחק? ומדוע אני שואלת את השאלה הזו? כי חוזר טל מבית הספר, ואני שואלת, טל, איך עבר עליך היום? הוא אומר, את יודעת מה? בהפסקה ילדים לא רצו לשתף אותי, אז ישבתי לבד בכיתה, ולי היה מאוד מאוד כואב לשמוע שבן שלי יושב לבד בכיתה, ולכן אתם שמתם לב שתמיד אני שואלת, אולי מישהו נשאר בלי חבר, אולי מישהו מרגיש בודד. חבר'ה, המטרה שלי שאתם תרגישו טוב, וכשאני סוחבת את טלטול בשערות לבית הספר, לפעמים, אבל זה משהו לא אוהב, ואני מאוד שמחה שאתם אוהבים. לא אוהב ללכת. זה הכל, כן? רציתי להודות על השנה. מה שהבטחתי לכם באספת ההורים, אני הכל קיימתי. אני הבאתי ביחד כמובן איתכם את הכיתה לקריאה מלאה, לכתיבה של ילדי כיתה ג' וכמובן הישגים במתמטיקה. תודה רבה לכולם. אוהבת אתכם מאוד, אירנה. אני חייבת להגיד מה זה להודות ולנשק אותך, מה עשית לנו בחודש וחצי הזה את האוכל. היית מקסימה נגדו, ממש. הילד חזר להיות שמח. הילד פתאום מבין מה זה מסיבת סיום, הוא מהבוקר. כמה אני מאושרת, איך טוב לו, כן, דמעות אני בעיניים. כמה אני מאושרת שהילד נורא שמח. זה מיותר. לא, זה בסדר, לא, אנחנו מרגישים שזה ממש משהו קטן. כשהילד שלי מאושר זה הכל שווה לאמא, שכיף לו לבוא לבית ספר. תודה. תודה.